של הוולם הזה ככה, ומה זה זה, אתה מבינה? מה זה שולחן עץ, מה זה זה, ומה זה זה, ומה זה זה, לא יודע. נכון, לא יודע. עוד שנייה. מה שאני בעצם בא לומר, שכל תשובה שאני לא אתן לך, אם את תתעמקי בה מספיק, את לא תביני אותה. זה קשור לדרך שבה שאלתי את השאלה, או להנחות יסוד של הדרך, כמה שאלתי את השאלה? לא, אני מדבר על העיקרון, אני מדבר באופן כללי, באופן כללי, באופן כללי. כשבן אדם שואל שאלה, זה הוא מניח שהתשובה תיתן לו, תספק אותו. אבל אני מגלה לך שכל תשובה שלא תקבלי, היא לעולם לא תספק אותך, כי תמיד תהיה לך עוד שאלה, ועוד שאלה, ועוד שאלה, ועוד שאלה, ועוד שאלה, עד אינסוף, רגע, כן, כמו שתקבלי 100 שקל, ואחרי 200 שקל, זה לא משנה, תציע 300, תציע 400, תציע מיליון, תציע 10, כן, רגע, שנייה, אבל את אומרת, רגע, אז מה זה אומר, שאין תשובה? עכשיו, אם אנחנו נאמר שההנחות יסוד של השאלה שלה נכונות, ושרק מה שאני אתן לה, יש עליו שאלות, זה אומר שבאמת תמיד תהיה שאלה. אבל מה אני אמרתי? אני אמרתי שאם היא תחקור כל תשובה שאני לא אתן לה, אם היא תחקור את התשובה, היא לא תוכל לאחז בה, היא לא תבין את התשובה. אז אם היא תעשה את זה פנימה, אם היא תיקח את מה שהיא מבינה על ציניות, ותחקור את זה, היא גם לא תוכל לשאול את השאלה. כאילו, אם את תנסי, את כאילו שואלת שאלה, שואלת את זה בביטחון. את בטוחה שיש הבדל בין ציניות ל... לרצינות, לא יודע מה, ואת בטוחה שיש הבדל בין זה, אז מה המשמעות של זה? אבל אולי אין הבדל בכלל. את מניחה הנחה. כל השאלות מבוססות על הנחה. אתה מניח שיש הבדל בין משהו למשהו, ואת אומרת, רגע, אז למה זה ככה? למה זה זה ולא אחרת? עכשיו, זה לא שאין תשובה בסוף, בסוף אין שאלה. כאילו, אם אתה תיקח את מה שאתה כבר יודע ותנסה להבין אותו עד הסוף, אתה תראה שאתה לא מבין אפילו מה אתה שואל, אז אתה לא תשאל. כל הזמן אני עושה כדי להבין, אז זה נכון לגבי כל דבר. אם אתה לא מבין שיש שאלה, אתה לא מחפש תשובה. זה משהו אוקיי. רגע, זה נכון לגבי כל דבר. נכון. אז מה אנחנו עושים פה? אני מנסה לגרום לך להגיע למצב שלא יהיה לך שאלה. שתלכי מפה. אבל יש שתי סוגים שיש לך שאלות. אחד שאתה מטומטם גמור. יש שאלה באמת. או שאתה חכם גמור. אם אתה מטומטם גמור, מה השאלה? מה ההבדל ביניהם? אם אתה חכם גמור, אתה מבין שאין הבדל, ואם אתה טיפש גמור, אתה גם... זה פה, אבל אם אני לא קוראים... אז אתה שואל. השאלה היא מה? אבל צריך להפסיק לשאול, כמו שאני צריך... לא, אז אל תשאל. אז כאילו, אז מה עשית? אבל אתה לא יכול לא לשאול. אתה יכול לא לשאול. זה כמו להגיד לי, לתת את הרצון. רצון שלך. זה אותו דבר, רק איך שאני לא אמנה אותו, אני אצא עוד. נכון. ואיך שאני לא אשאל, אני אשאל עוד. הפתרון קוראים לו הבנה. אם אתה תסתכל לתוך עצמך, ואתה תבין איך המנגנון הזה עובד, אתה לא תשאל שאלות. כי אתה תבין שכל מידע, מעצם טבעו, זה אומר שחסר בו משהו, ולכן אתה תמיד תהיה בחוויית חסר, ומצד שני אתה תבין, דיינו כל רצון תמיד יהיה חסר לך, ומצד שני אתה גם מבין שמצד הפנימיות לא חסר לך שום דבר. מצד החיצוניות תמיד יהיה לך חסר, מצד הפנימיות לא חסר לך שום דבר. עכשיו אם אתה מבין את זה, מצד הפנימיות, מצד המהות של המידע, אתה לא חסר לך שום דבר. כן. כי אין הבדל בין שום דבר לשום דבר. אז אי אפשר לשאול, אי אפשר לרצות, אי אפשר... מבין פה שהפנימיות שלי היא כבר אחת, וכל הבעיה זה השכל שלי, שהוא לא יכול להבין כלום, הוא צריך להפריד, הוא צריך לקבל, כאילו השכל. אני לא אמרתי שהוא לא יכול. כרגע. המהות שלי היא אחת. הבעיה שלי, שהמוח מקבל את הדברים על ידי השלילה שלהם, או על ידי הנפרדות שלהם, או הדואליות שלנו שונים. וזאת היא פה הבעיה, שכאילו המהות שלי... זה לא בעיה, זה המצב. לא, אני סתם אומר כאילו. לא, אז תגיד סתם. תגיד כרגע זה, אל תוסיף פירושים של המהות. תגיד זה ככה זה כרגע. מה שאני צריך כאילו פה, להתמקד פה, כאילו, בסופו של דבר. רק להבין את ה... להבין איך אני כאילו יוצא מהשכל. לא יוצא, אתה צריך להבין אותו, להבין. להבין, לראות גם את הצד השני של המטבע. אני אתן לך דוגמה, אתה משחק משחק. כן. עכשיו, ואתה מתחיל להילחץ, נגיד. מה שאתה צריך לעשות זה להבין שזה רק משחק ולהמשיך לשחק. זה או להפסיק לשחק או להפסיק. יש לי שאלה, אין לי שאלה. מה? זאת אומרת, אם סתם הוא יקלו, כמו שהיא אמרה, מה זה ציני? אז יכול להגיד, אין ציני, יש ציני. הופך אותה, לא משנה. תקשיב, כשאתה שאלת שאלה, אני אמרתי לך על ההתחלה, שאלה נובעת מהפרדה. כן. והאמת היא שכל תשובה שאני לא אתן לך, זה תמיד תוכל לשאול עוד שאלה.
התשובה הנכונה היחידה זה שתבין שאין את ההפרדה שאתה מניח. עכשיו, אבל זה לא הגיוני. נגיד, אני אומר לך, למה שמים את המזגן פה ולא שם? עכשיו, התשובה האמיתית לשאלה הזאת, שאין הבדל בין פה לשם, שאין הבדל בין מזגן למשהו אחר. זאת התשובה האמיתית. אתה רוצה, כי כל תשובה שלא תיתן לי, ולמה זה ככה? ולמה זה ככה? ולמה זה... תמיד תוכל לשאול, תמיד תוכל לשאול. אז אם תיתן לי את התשובה הזאת, למה תמיד אני חסר, כאילו לא יהיה לי את הנינוחות של הבנתי? כי אתה, כי זה לא הגיוני לך, אתה ממש אומר, אתה מבין את זה פה, זה שם. איך אני גורם שזה כן הגיוני? שאתה בודק, שאתה שואל, זה באמת פה. שאתה שואל, זה באמת פה. אולי זה לא, אולי זה שם אני רואה את זה פה. אתה ממש אומר, אבל אני רואה את זה פה. אז מה אם אני רואה את זה פה? אולי זה שם ואני רואה את זה פה. זה באמת פה, בוא נבדוק. אז מה זה מקום? מה זה מקום? זה כלום. אז אם זה כלום, זה גם שם וגם פה, ורק אני רואה את זה פה. אז אם אתה מבין שזה כלום, משמע שזה גם פה וגם שם, ורק אני, שאני לא בכלום, אני רואה את זה פה, אז אין לך שאלה למה זה באמת ככה. אתה יכול בשביל המשחק להגיד למישהו, תקשיב, את המזגן תשים פה או שם. אז את זה, צריך להאמין. אבל רגע, שנייה, אז במשחק אתה אומר, תקשיב, שים את המזגן פה או שם, ואתה יודע שמצד האמת, זה לא משנה אם זה פה או שם. אתה מבין, אז אתה לא... אז מה שאתה אומר לי פה, שאני כאילו שואל שאלות שהן לא נכונות, אני צריך לשאול את השאלות ה... תסביר, לא? מה כן אמרתי לו? לא, זה ש... הוא אומר לך שכאילו המזגן לא פה, המזגן שם, זה בעיקר נפעל את המשחק, אבל אתה תכלס צריך לדעת שזה לא משנה איפה יהיה. זה הכוונה? בערך, כן, כן. לא משנה אם התמונה פה או התמונה פה. אתה עכשיו סתם דוגמה בפה שהתמונה תהיה פה, וזה משנה, אתה יודע גם שהיא פה אבל. אבל זה בסך אני חושב שאני תפוס את זה. הנה, תפסת את זה, הסברת את זה כאילו. אם אתה תחשוב על זה יותר, אתה תבין שזה נכון. אז כאילו, אז הכל זה ככה, מה אכפת לי אם אני קורא לו פה? מה אכפת לי מה שאני אמרו שאני מתלבשתי? מה אכפת לי שאתה מתגלחתי או לא? מה אכפת לי גם להוריד לעצמי את היד? מה אכפת לי לתת שקל או 100 שקל? מה אכפת לי ללכת כאילו לעבודה או ללכת או לא ללכת לעבודה? אתה צודק, נכון. הנה הבנת. לא אכפת לי כלום, מה אתה כאילו, ואז מה? אז מה? אז זה שאלה. אז נכון, אז אין לי גם בעיות. כאילו, אבל זה... אז אני משוגע אמיתי. למה משוגע אמיתי? יש שתי פרספקטיבות. מצד האמת זה לא משנה שום דבר. מצד שני זה כן משנה. אבל זה כן משנה, זה כמו שגם נלך לעבוד סתם. כי אתה מזדהה רק עם הצד של המשנה. אתה שכחת שיש את הצד של הלא משנה. אתה כל כולך נמצא בחוויה של... אתה לא שם לב שיש עוד פרספקטיבות. אתה כאילו איבדת את הקשר לעצמך. זה כמו נגיד שאתה נמצא בתוך, אתה שחקן קולנוע. עכשיו מישהו בא בסצנה ומכוון לך כדור לראש. עכשיו, אבל אתה יותר מדי נכנסת לסרט, ואז חשבת שהוא באמת מנסה להרוג אותך, מה עשית? ברחת. יכולת לריב איתו, אומר לך, רגע, אתה רק סרט. עכשיו, אתה שכחת שאתה בסרט. כן. אתה מבין מה אני טוען? אז איפה אני צריך להיות בסרט? אז רגע, זה משנה או לא משנה? תלוי, עם מה אתה מבין? עכשיו שנייה, הבנתי משהו שאתה אומר לדגנו. אתם הבנתם את זה? שאלה לגבי זה. כן. מעניין אותי מה השכל של זה. של מה? בציניות. זה תכף נסביר בנפרד. זה ספציפי. לא, אני כרגע רציתי ללכת לכיוון אחר. רציתי להסביר. רציתי להסביר. אבל אם אני אעשה את זה כאילו אני לא אשרוד. אני יכול להגיד מה, אז עכשיו אני גר עכשיו בקומה עשירית והחלון זה דרך כלל אני אקפוץ למטה. למה שתקפוץ למטה? יש לך הבנה. רגע, רגע, רגע. בוא נגיד שאין הבדל. כי מה זה אפשר אם אני חייבת? תעצור. אני כמובן, כאילו, לא אוף. בוא נגיד. מה נקרא לי, איך הייתה החבר של הקבץ? תקשיב, בוא נניח שזה לא משנה אם אתה חיומת. נניח. נניח שזה לא משנה. למה שבכלל תקפוץ מהחלום? מתוך הנקודה שזה לא משנה, נכון? אז אתה תשאר פה, נכון, יפה, הבנת? בן אדם אומר, אם לא יהיה אצלי הבדל, אולי אני אקפוץ מהחלון. לא, אם לא יהיה אצלך הבדל, אתה לא תלך לחלון. אז למה, אם אני עכשיו, זה לא משנה איזה פעולה, שנייה. אם זה עכשיו לא משנה איזה פעולה אני עושה, כי זה לא משנה, למה אני עושה פעולה? אתה גם לא עושה פעולה, אתה הבנת עוד דבר. למה שאני עושה פעולה? אתה לא תעשה פעולה. אבל יש פעולה שאני כאילו... סתם, זה לא נכון. אם זה לא משנה לך, אתה יכול לעשות, אתה יכול לא לעשות. אבל אם אני עושה צעד, זה בגלל שכאילו, שהייתי צריך, לא בגלל שאני... יש פה שקל ויש פה שקל. זו דוגמה לא טובה. נכון. איך תבין אני? עכשיו אני... בוא ניתן אותה קודם. זה לא משנה, בוא נדבר על דברים שצריך. עכשיו אני רעב. עכשיו אני רוצה לקבל את השירותים. נכון, נעזור. עכשיו אני רעב, בוא נלך, נכון? עכשיו אני רעב.
אז נכון, אתה מבין שאני יכול להסתכל על הרעב שלי, ולא קורה כלום. ואם אני, במה, זה אני ממש מודע לזה. נו. ולא יקרה כלום, ולא יקרה כלום, ולא יקרה כלום. טוב, טוב, מה השאלה? עד שהגוף שלי יצנח, זה הכל. נכון. אז מה הבעיה? אז למה אני... נו. נו, אז... מה אתה רוצה לשמוע? תקשיב, תקשיב. נכון? אז אני אומר לעצמי, מה זה משנה? נכון. אז אני חסקור, אחרי שאני... תקשיב, תקשיב.